שלום כולם, כאן בועז פיילר, אני כאן עם התחזית האסטרולוגית היומית ל-23 ביולי 2016, שבת שלום לכולם, מקווה שהשבת עוברת עליכם נעים. היום יום שבאמת צריך לקחת אותו מאוד מאוד באיזי, יום שככל שאנחנו אה, נלך בו על האספקטים המינוריים ולא המג'וריים, כך ייטב. לקחת הכל בעדינות, לקחת הכל בבייבי סטפס, ליהנות ממה שיש לנו ולא לבקש יותר מדי. הירח היום בבוקר צמוד. לנפטון במרובה לשבתאי, זה זמן שאנחנו מאוד מאוד רגישים בו, זה זמן שאנחנו יכולים גם להרגיש שאנחנו לא מקבלים מספיק תמיכה מהסביבה, זה זמן שהמצב רוח שלנו יכול להיות טיפה יותר רגיש גם כן. יש הרגשה שיש הרבה נושאים רגשיים לא פתורים שעולים על הפרק, שאנחנו מתמודדים איתם ועושים להם פרוססינג היום. אנחנו גם צריכים עוד פעם, אנחנו ממשיכים את התמה הזאת של הימים האחרונים, של איפה אנחנו שמים את עצמנו בסולם ה... עדיפויות שלנו לעומת אנשים אחרים בחיים שלנו, כמה אנחנו נותנים, כמה אנחנו מקבלים, והאם ההתפשרות שלנו היא נכונה, היא שווה את זה, היא מספיקה, היא יותר מדי, <coughs> ועוד פעם, לא לדאוג לכולם ולהישאר מרוקנים ולהפוך להיות איזשהו קורבן, זה לא העניין, העניין הוא למצוא את האיזון בין המילוי של הצרכים והסיפוק האישי שלי לבין היכולת שלי להעניק ולתת לאנשים אחרים בחיים שלי. ביום פחות טוב לעשות החלטות באופן כללי, להימנע היום מהחלטות ולא לבקש יותר מדי, במיוחד בערב להבין שהצרכים הרגשיים שלנו יכולים להיות אקסטרימיים ואנחנו צריכים לשים את זה בערבון מוגבל, כפי שנקרא. אז שיתחיל לנו שבוע טוב, ותודה שהקשבתם. כאן בועז פיילר, להתראות.